שלום, שמי שמעון שובל, אני מנכ"ל ובעלים של מעבדת שיניים סמיילטק. אני רוצה להדגיש את החשיבות של מעבדת שיניים שעובדת בשיתוף פעולה מלא עם רופאי השיניים. חשוב מאוד להגיע למרפאות שהטכנאי עובד בשיתוף פעולה מלא עם הרופא, כך זה בעצם פותר אותנו מכל מיני אי-ודאויות או כל מיני טעויות בדרך. עולם הדיגיטל היום מאוד מאוד התקדם ומאפשר לנו לעשות עבודות מאוד מדויקות, מאוד ממוקדות. מאפשר לנו לקצר את התהליך בצורה משמעותית. אם בעבר זה לקח חודשיים לשיקום ממוצע, היום זה יכול לקחת יומיים-שלושה. זה חוסך עוגמת נפש למטופל, שצריך לבוא כמה וכמה פעמים. זה חוסך זמן פנוי לרופא, שיוכל להיות יותר ממוקד ויוכל להיות יותר ענייני. אני עובד עם המרפאה קרוב ל6 שנים, יש שיתוף פעולה מלא מתחילת הדרך עד סוף התהליך, יש שקיפות מלאה לאורך כל הדרך, התוצאות מדהימות, הצוות הוא סופר מקצועי, אנחנו משתמשים בציוד הכי מתקדם שיכול להיות, בטכנולוגיה הגבוהה ביותר שיכול להיות, וזהו רווח נקי של המטופלים.